חיסון הילדים מתקרב, דוקטור איתן גל עוקב מקרוב אחרי העניין הזה, דוקטור גל, בוקר טוב לך. שלום, אטילה. ואתה כל הזמן כבר כמה שבועות מעדכן אותנו על ההתפתחויות בדיונים שיש ב-FDA, ועכשיו... נדמה לי שכבר יודעים אפילו מועד, מתי יתחילו לחסן, או כמעט יודעים מועד. נכון, אתה צודק, אתה צודק. אחרי כמה שבועות או חודשים של מעטה סודיות שעליה שמרה חברת פייזר, אנחנו מקבלים בימים האחרונים דיווחים על החיסון בילדים שעומד להיות ככל הנראה מאושר כבר בתחילת אוקטובר. אז מה שאנחנו יודעים כרגע זה שעד כה חברת פייזר בדקה 3,000 ילדים אחרי שה-FDA ביקשו מפייזר ומודרנה להרחיב את מספר הילדים הנבדקים. הילדים הם בני חמש עד אחת עשרה שנים ואחת עשרה חודשים, זאת אומרת מתחת לגיל 12 שנים. אנחנו יודעים שלא דווח על תופעות לוואי חריגות, ואפילו אנחנו שומעים שתופעות הלוואי בילדים קטנים הן פחותות מאשר אלה שאצל מבוגרים, ומנגד התגובה הנוגדנית הרבה יותר עוצמתית. זאת אומרת ש... אולי הם יהיו מוגנים הרבה יותר ואולי אפילו ליותר זמן. אנחנו יודעים גם שהמינון, המינון בילדים יהיה נמוך מזה של מבוגרים. מספיקה כמות של שליש מהמינון של מבוגרים בכל זריקה ועכשיו נשאלת השאלה איך ייצרו את החיסונים במינון מיוחד לילדים אז זה לא ממש בעיה, אפשר לקחת את המינון שפייזר תפרסם אותו במדויק של שליש מהמינון של מבוגרים, למהול אותו בצורה כזאת כך שהוא יספיק ובמקביל פייזר כבר עובדת על יצירת אמפולות מיוחדות לחיסון של ילדים. נשאלתי המון המון שאלות בנוגע לחיסוני הילדים בין היתר קודם כל, כל מה עם חיסון תינוקות אז אנחנו יודעים שהחיסון כנראה יאושר באוקטובר הקרוב לילדים בני 5-11. גם בארץ אפילו משרד הבריאות עשוי להקדים את ה-FDA באישור. ואגב, שימו לב, בישראל חוסנו עד היום, בחודשים האחרונים, 500 ילדים בני 5-11 שנמצאים בקבוצות סיכון. אנחנו מקבלים הרבה נתונים גם מזה. לא היו דיווחים על תופעות לוואי חריגות, והנוגדנים שנמצאו גם בארץ אצל הילדים היו טובים מאוד, כך שגם זה יהיה בעד אישור החיסונים. אז חיסון התינוקות הוא השלב הבא פייזר ומודרנה כבר התחילו לבדוק את תגובת החיסון גם בתינוקות בני חצי שנה ומעלה ואנחנו יכולים לדווח שאפילו מודרנה הגדילה לעשות וכבר התחילה לפתח חיסונים נגד קורונה, שפעת ווירוסים נשימתיים אחרים בזריקה אחת שאותה כנראה נצטרך לקבל פעם בשנה. אז מה שצפוי כאן בארץ ככל הנראה על פי ההערכות, באוקטובר יתחילו חיסוני הילדים, זה יוביל אותנו עוד יותר לחיסון העדר כי אנחנו יודעים גם מהנתונים היום רוב הנדבקים המאומתים בישראל כל יום הם ילדים מתחת לגיל תשע, זה יקרב אותנו אל פתיחת מוסדות החינוך, פחות בידודים, עצירה של הסגר, ונותר לחכות שהעולם ילך בעקבותינו, וגם כן יתחסן, ובינתיים לכל השאר לכו להתחסן בעיקר בבוסטר, כי שימו לב, ללא הבוסטר אתם כאילו לא מחוסנים. אכן כך. דוקטור איתי גל, תודה רבה על הפרטים האלה.